שלום לכולם. בסרטון הקרוב אני אציג איך לייצר תוכן עניינים למסמך וורד שלם וגדול בזריזות, פשטות, כלילות. בעצם ליצירת תוכן עניינים יש 4 שלבים עיקריים שמיד אני אציג, ואני אתמקד בתוכן עניינים שנראה פחות או יותר ככה. הכוונה היא שיש בעצם נושאים, למשל תוכן עניינים, הקדמה, מבוא, ובתוך הנושאים בחלקם לפחות יש תתי נושאים. למשל, תחת המבוא שהוא נושא, יש תת נושא רקע כללי, היסטוריה, שימוש בגרפיטי. תחת נושא מוסר וגרפיטי יש טעונים בעד, טעונים נגד, דיון וכו'. בעצם על תוכן עניינים בסגנון הזה אני אדבר. אז ככה, בשביל הדוגמה הנוכחית הכנתי כבר איזשהו מסמך וורד כתוב, פשוט כדי לחסוך זמן, כל הנושאים כבר ישנם והכל פה. ובעצם השלב הראשון שאני רוצה לייצר זה שכל נושא, למשל במקרה הזה הקדמה, כל נושא יופיע בתחילת דף ולא משנה מה יקרה, לפני או אחרי. כלומר, ההקדמה תמיד תהיה בתחילת העמוד בלי קשר לדף שלפניה. במקרה הזה השער קיים ויש לי הקדמה. מה שרובנו עושים כדי לייצר את הנושא של ההקדמה בעמוד חדש, הוא ללחוץ הרבה אנטרים. לוחץ, הגעתי לעמוד חדש, יופי, אני מרוצה, אבל מה? קרה שהמשכתי ושכחתי פה בדף של השער את השם שלי ואת שם הקורס ושם המרצה. השם, ארז, מרצה, חיים וקורס כלשהו. מה בעצם עכשיו אני אלך לעמוד הבא ויראה שקרה? בעצם ההקדמה כבר לא נמצאת בתחילת העמוד, שלא נדבר אם הייתי מוסיף בשער איזה תמונה או משהו כזה, הכל היה קופץ למטה. למה זה בעצם קרה? כי לחצתי הרבה אנטרים, מה שאומר שהעמוד הזה תלוי בעמוד הקודם. מה המטרה העיקרית שלי? לייצר הפרדה בין העמוד הזה, שבו אני רוצה שההקדמה תהיה בתחילת העמוד, לא משנה מה קורה, לבין העמוד הקודם או העמודים הקודמים. איך אני עושה את זה? אני רגע אחזור אחורה. למצב שבו התחלנו, ובעצם במקום ללחוץ Enter, מה שאני אעשה, אני אלחץ Ctrl באופן אוטומטי. מה שהוא עושה, הוא מקפיץ אותי לעמוד חדש, ומקבע את זה גם. כלומר שאני לא תלוי בעמוד הקודם שלי. אם עכשיו נחזור לעמוד הקודם, נלך רגע ונוסיף פה. נעשה אנטרים ונוסיף שם ארז, מרצה, חיים, קורס, כלשהו. אפילו אני אוסיף פה, לשכפל את התמונה לצורך העניין. כדי שנראה את זה, ממש עשיתי פה שינויים בדף הראשון. שימו לב, זה לא השפיע על הדף הבא. למה? כי קיבעתי אותו כעמוד חדש בעזרת Ctrl Enter. עכשיו, אם לצורך העניין יוצא מצב שאני ממשיך את השער וחורג מעמוד אחד, בואו נראה מה קורה. אני סתם אוסיף שורות לא קשורות, שימו לב שהוספתי שורות, קפץ לעמוד חדש, אבל ההקדמה לא פה, אלא איפה היא? שוב, היא קפצה לעמוד חדש, כי בעצם הצלחתי לקבע אותה בתור עמוד חדש. אז גם אם ההקדמה לא הייתה כתובה מראש, למשל, יש לי את הדבר הזה, ובואו נגיד זה לא קיים. אוקיי, ופה אני מחליט עכשיו שאני רוצה לעשות הקדמה בעמוד חדש. אז במקום לעשות Enter, או להתחיל לכתוב פה הקדמה, אני יכול ישר ללחוץ Ctrl Enter, זה מביא אותי לעמוד חדש שהוא בעצם מקובע. פה אני רושם את ההקדמה, כותרת, נושא, תוכן, וכו'. ככה בעצם כל פעם שאני רוצה שיהיה לי איזשהו נושא, או תת נושא בעמוד חדש, אני לא עושה את זה בעזרת Enter, כי מה שקורה כשאני עושה Enter בעצם זה מייצר תלות בעמוד הקודם. אני רוצה לייצר חוסר תלות בעמוד הקודם ובכלל בכל העמודים הקודמים. ואיך אני עושה את זה? שוב, בעזרת Ctrl Enter. זה השלב הראשון הבסיסי. השלב השני זה בעצם אני צריך איכשהו לסמן לוורד מהם הכותרות שלי, מהם הנושאים שלי ומהם תתי הנושאים שלי. איך אני עושה את זה? אני עושה את זה בעזרת החלק שהוא פה,
שזה בעצם החלק של הסגנונות. ובואו נראה. אז יש לי את ההקדמה שכרגע מבחינתי היא נושא ראשי, כותרת. שימו לב מה קורה כשאני עומד על אחד או בוחר באחד מהדברים הקיימים כאן. אז ממש השתנתה. נניח שאני מחליט שכותרת ראשית, נושא עיקרי, ייראה בצורה הזאת. אז אני אבחר את זה. נניח שאני מחליט שכותרת ראשית תיראה בצורה הזאת, אז אני אבחר את זה. אז מצד אחד יש את איך זה נראה, כלומר את התבנית העיצובית, ומה עוד אנחנו רואים? שיש לה שם. אוקיי, לדוגמה, התבנית הזאת נקראת main part. התבנית הזאת נקראת sub part, subtitle, רגיל וכו' וכו' וכו'. תכף נראה איך זה מעניין אותנו, זה כשנייצר את התוכן העניינים. נניח שהתבניות פה, וואלה, עצה טוב, אבל אני רוצה משהו אחר משלי. אז מה אני אעשה? אני בעצם ירחיב, כמו שהרחבתי, את החלונית הזאת. אוקיי? סליחה, לפני זה. אני אבחר לצורך העניין איך אני רוצה שכותרת תראה. נניח אני רוצה שכותרת תראה בגודל 28, בכתב כזה שהוא FB אלפא רגולר, שזה יהיה באמצע ושזה יהיה נטוי. כמובן בולד ועם קו תחתי. אוקיי, זה משהו שבעצם אני המצאתי וככה אני רוצה שהכותרות. מה שאני יכול לעשות עכשיו, אני הולך לכאן, אוקיי, ושומר את הקטע הנבחר כסגנון מהיר חדש. לחצתי והוא נותן לי חלון כזה. מה אני נותן פה? את השם. אני יכול לתת שם שאני רוצה, עדיף שיהיה לי ברור ונוח כדי שאני אוכל לחזור אליו ולא יסתבך אחרי זה לנסות להבין מה זה. אז כותרת ראשית, ארז. אוקיי, אני עושה אישור והוא שמר. שימו לב, הוא הוסיף לי לפה את התבנית עיצוב הזאת. עכשיו מה היתרון של זה? אני יכול ללכת לכותרות נוספות. אוקיי, זו כותרת ראשית. וישר לבחור את התבנית עיצוב. והנה, הוא שם לי את זה בדיוק באותו מראה. אוקיי? רקע כללי היא לא כותרת ראשית, היא כותרת משנית, תכף אני אתעסק בהם. היסטוריה כנ"ל, בואו נראה מה עוד יש לי פה. במלל, הנה, סיכום. סיכום היא גם כותרת ראשית, אני מסמן, ואתה שם לי את זה באותו פונט, והנה סיימתי. עכשיו בואו נעבור לכותרות המשניות. אני רגע חוזר לתחילת המסמך. אוקיי, אז בהקדמה פה אין לי כותרת משנית, אבל הנה, רקע כללי כותרת משנית בעצם, נושא משנית תחת מבוא, ושוב אני חוזר על אותו תהליך. אם יש פה משהו שמוצא חן בעיניי, הכל טוב וסבבה. אם אין משהו שמוצא חן בעיניי, אני אגדיר אותו בעצמי. למשל, אני רוצה שזה יהיה בגודל 16, בצבע, הפונט יהיה בצבע אדום, כתב גוטמן יד ברש, ושזה יהיה נטוי. מה אני עושה עכשיו? חוזר על אותו תהליך, הולך לעיצובים, לוחץ על החץ, שומר את הקטע הנבחר כסגנון מהיר חדש, כותרת, משנה, ארז, אישור, נשמר, הוא הוסיף לי את זה פה, כדי שיהיה לי קל ונוח, ואני עכשיו הולך לכל הכותרות משנה שלי ומסמן אותם. היסטוריה, כותרת משנה, שימוש בגרפיטי, כותרת משנה, מוסר וגרפיטי, טעונים בעד. מוסר וגרפיטי, עכשיו אני מבין שאני רוצה את זה בעצם ככותרת ראשית. אוקיי? אז אני הולך, משנה, ומה עוד אני אעשה? אני אקבל את זה בעמוד חדש, לחץ קונטרול אנטר, פשוט וקל. ממשיך, טעונים נגד שימוש, בעד שימוש. פה כותרת משנה. וזהו, סיימתי. בעצם, מה זה אומר? שסיימתי את השלב השני. סימנתי לוורד, בעצם מה הכותרת הראשית שלי, ומה הכותרת המשנית שלי. יש איזשהו משהו שמזהה אותם. אם הייתי רוצה להשתמש במשהו קיים שוורד מציע, על הכיפק. אם לא, אני יכול ליצור אחד משלי ולשמור את זה, ולמחזר את זה ולהשתמש בזה עוד פעם.
שלב שלישי הוא הוספת מספרים לדפים, מספרי עמודים בעצם. אני אלך על הוספת מספרי עמודים בצורה מאוד בסיסית ונוחה. ככה. אני הולך לתפריט, להוספה. לוחץ, בוחר פה במספר עמוד. אני רוצה מספור בתחתית העמוד ואני רוצה בחלק השמאלי של הדף. אני בוחר, הוא עושה לי את הדבר הזה. חוזר, לוחץ דאבל קליק פעמיים על העמוד, ובאופן אוטומטי, מה שקרה, הוא הוסיף לי מספרי עמודים, לכל העמודים, בפינה השמאלית למטה, 1, 2, 3. אם אני רוצה לשנות את הצבע, את הפונט, אני יכול ללחוץ דאבל קליק באזור של המספר, לסמן, ללכת בתפריט לבית, לבחור איזשהו פונט שאני רוצה, נגיד אריאל, לבחור גודל, ולחזור ללחוץ דאבל קליק על העמוד, ובעצם הוא השפיע על כל העמודים, וככה הוספתי מספרי עמודים. טוב, השלב רביעי והאחרון שבעצם בשבילו אנחנו עשינו את כל הסרטון, זה הוספת התוכן עניינים עצמו. אז יש לי את הדף הראשון, דף השער שלי, והדף הבא הוא הקדמה. אני רוצה לייצר דף בשביל תוכן עניינים, אז דבר ראשון, מה אני רוצה לייצר עמוד חדש בשביל תוכן העניינים, קונטרול אנטר. פתח לי עמוד חדש, אני ארשום פה רגע כותרת, והנה תוכן עניינים, יש לו דף נפרד, ההקדמה בדף אחר, דף 3. יפה. לחצתי אנטר מספר פעמים, ואני רוצה ממש להוסיף את התוכן. איך אני עושה את זה? אני בעצם הולך להפניות בתפריט, לוחץ על תוכן עניינים, ואני עושה הוספת תוכן עניינים. אוקיי? עכשיו, אני בעצם רוצה להגדיר לתוכן עניינים הזה, לדעת לקחת את הכותרת ואת התת כותרת שיצרתי קודם. איך אני עושה את זה? אני הולך לאפשרויות, ופה בעצם אני אגדיר לו איך לעשות את זה. אז אני הולך עד שאני רואה את הכותרת ותת כותרת, את השמות שנתתי קודם, ומה שלא רלוונטי אני גם מוחק. כותרת 1 לא מעניינת אותי, כותרת 2 לא, כותרת 3 גם לא. והנה, הכל ריק. עכשיו אני הולך לכותרת שנתתי קודם, כותרת ראשית ארז. בגלל שהיא הכותרת הראשית אני נותן 1. כותרת משנה אני נותן 2. אם היו לי עוד תתי כותרות, הייתי נותן 3, 4 וכך הלאה. סיימתי את זה, אישור. אוקיי? עושה עוד פעם אישור, ושימו לב מה קרה. הוא הוסיף לי את התוכן עניינים, בקלות, בפשטות, בזריזות, בלי יותר מדי הסתבכויות. הקדמה, נושא בפני עצמו, המבוא, נושא בפני עצמו, הרקע הכללי, ההיסטוריה, שימוש בגרפיטי, היו תתי נושאים. אוקיי? מוסר וגרפיטי, נושא בפני עצמו, טעונים בעד שימוש, טעונים נגד, תת נושא וסיכום. אוקיי? בואו רגע נראה שההקדמה, הדף הבא לא נפגע. הוא לא נפגע. למה הוא לא נפגע? קונטרול אנטר. עכשיו אם אני רוצה להדפיס אז זה סבבה והפונקציה הבאה לא רלוונטית, אבל אם אני רוצה לקפוץ לעמוד מסוים, למשל להיסטוריה, אז אני בעצם יכול ללחוץ קונטרול, והסמן נהפך לי למצביע, אני לוחץ, והופ, הגעתי ישר לעמוד הרלוונטי, קל, נוח, פשוט, ומשתלם. אז מאוד חשוב לעבוד מסודר, לעבוד לפי 4 השלבים האלה, מה שיעזור, אחרי זה לייצר את התוכן עניינים בכלילות, לא להשתמש באנטר של רווחים, בלחיצות אנטר כדי לפתוח עמוד חדש, אלא להשתמש בקונטרול אנטר כדי לקבע תחילת עמוד, לסמן את הכותרות, אוקיי, כמו שהראינו כאן בסרטון, בשלב השני, לסמן את הכותרות לפי התבנית עיצוב שאנחנו רוצים. אפשר לעשות את זה גם מההתחלה, אפשר לעשות את זה אחרי זה שמסיימים את המסמך, כל אחד לשיקולו. השלב השלישי, לייצר מספרי עמודים, והשלב הרביעי זה ממש לייצר את התוכן העניינים עצמו. זהו, תודה רבה.